בואו, קבלו הצצה תלמידי הראיות הים שחצו את ה-700. 700, נכנסה לביואינפורמטיקה בבר אילן. 754, לומד רפואה בעברית. 747, 0 טעויות בכמותי ממנו ל-0 טעויות באנגלית. 732, מדעי המוח בתל אביב. 742, קוגניציה בתל אביב. 690, לא חצה את ה-700, אבל התקבל להנדסת מחשבים בטכניון. אחות, חלמה להיות רופאה, אמא לשתיים, קיבלה בפסיכומטרי הראשון 723, מקצה שיפורים הגיע ל-742. 728, מדעי המחשב בבן גוריון. עוד אחד שלא חצה את ה-700, 689, אבל לומד בבן גוריון פסיכולוגיה. 745, פק"ם, פילוסופיה, כלכלה ומדעי המדינה בעברית. 730, רפואת שיניים בתל אביב. 702, שיפור של 50 נקודות. 707, שיפורה ב-60 נקודות. 730, ופטור באנגלית עם שיפור של 70 נקודות. רק טעות אחת במילולי עם 704, וטעות אחת במילולי 148 עם 730. גם תצטרפו אלינו.